מתן, עשה לי טובה, רד בבקשה, ותוריד את הדבר הזה מהדלת לפני שיהרוס את המשקוף. אבל עינת, אם הוא לא עובר את הגיבוש הזה למצפון שלך, לא חבל? אני מבקש מכם להוריד את הדבר הזה מהדלת עכשיו. אתה יודע, גם ככה המלון הזה עושה לנו בעיות. שיהיו לי בריאים. מה עוד הבאתם? אז ראשית, אמרנו היום בצהריים, בקרון. קדימה, חמודים, לצאת בבקשה. פריש, מה אתה עושה כאן? קדימה, כולם לחדרים. המסיבה נגמרה.